אחדות חברתית היא רגע של אחדות המבוסס על שותפות אינטרסים, מטרות ועדפות, קשרים חברתיים יציבים, התקשרות חיובית בין החברים לקהילה והתמקדות בטוב המשותף. פרופסור סיבן, נתחיל איתך. מדוע החברה הישראלית מאופיינת ברמת לכידות חברתית כל כך נמוכה? אני הייתי רוצה לדבר קודם כל על הנושא של לכידות חברתית באופן כללית. אוקיי. תראו, בעיקרון זה נושא שסוציולוגים מטפלים בו ושואלים שאלות דורי דורות. בעצם השאלה המרכזית, מה הדבק שמחזיק חברה ביחד? וככל שהעולם כתוצאה מהגלובליזציה והגירה עשתה יותר הטרוגנית, אז השאלה היא יותר מעניינת. איך חברה שהיא כל כך רב תרבותית, עם הרבה שונות בין האוכלוסיות, איך אפשר בעצם לצפות ללכידות חברתית? עכשיו, אני מוכרחה להגיד שאני לא יודעת מאיפה הנתונים. Mm-hmm. אני לא הצלחתי למצוא את הסקר. אני רק יכולה לחשוב על איזושהי סיבה שהיא כן קשורה לכך שהחברה הישראלית היא מאוד רבנית. זאת אומרת, יש אוכלוסיות שונות, כאשר חלק מהאוכלוסיות הם כביכול חלק מהאנחנו, וחלק לא קטן של האוכלוסייה היא איננה חלק מהאנחנו, ולכן בעצם אין לסמוך על החברה הישראלית, אלא על הקבוצה עליה אני שייכת. Mm-hmm. אני רוצה בכל זאת להרחיב עוד כמה מילים מבחינה תיאורטית על הנושא של לכידות חברתית. בעצם היום אנחנו יודעים שיש מודלים שאומרים שבן אדם שהוא נמצא בחברה ולוקח חלק בחברה, כלומר הוא מעורב מבחינה פוליטית, הוא הולך לבחור או לבחר, הוא חלק מתנועה פוליטית, הוא קורא עיתונים, הוא רואה טלוויזיה, הוא מרגיש שיש לו איזושהי השפעה למערך הפוליטי. בן אדם שיש לו יכולת להסתכר, שיש לו עבודה, שיש לו דיור, יש לו חינוך, יש לו בריאות, ובן אדם שהוא מרגיש, אם הוא לא שייך, לפחות שהוא מקובל, שהקבוצה עליה הוא שייכת, היא קבוצה שהיא בתחום הקונצנזוס של החברה, הוא מרגיש לכידות חברתית. ואני חושבת שאני לא צריכה מאוד להרחיב, על מנת שתביני שיש הרבה מאוד אוכלוסיות במדינת ישראל שהן לא מקובלות כחלק מהאנחנו. ויש הרבה אקסקלוז'ן, יש הרבה יציאה מהכלל בחברה הישראלית, וזה מסביר כנראה שאנחנו לא במצב הכי מזהיר מבחינת הסולידריות חברתית והלכידות חברתית, כאשר הסולידריות היא לצערי הרב מאוד קבוצתית. היא לא לגבי החברה הישראלית. ואני רוצה רק להגיד משהו, ואת אולי מבינה את זה, כי אנחנו פה אלה אנשים שבאו ממקום אחר. השיח, הטרמינולוגיה הישראלית שאומרת אנחנו, גם של הפוליטיקאים, גם בתקשורת, גם באומנות אפילו, לא כולל את כולם. אנחנו לא כולל את כולם, וזו בעיה. אני לא מכיר. באמת מהדברים של יונה, פרופסור סיביל, אז הפוליטיקה היא פקטור בנושא של לכידות חברתית? היא זו... היא הפקטור. והיא הפקטור באמת בשני מישורים. במישור שאמר רמי, שאם אנחנו מסתכלים על החברה הישראלית, בסוף היום רוב השסעים הם גם סוציו-כלכליים. ולכן הקונפליקט, שהוא כאילו קונפליקט לאומי, עדתי, דתי, whatever, הוא בסופו של יום הוא גם קונפליקט של כסף, של הון ושל רמה סוציו-כלכלית, וזה כמובן עושה את המצב עוד יותר מסובך, כי אנחנו רואים, אם יש מה שאנחנו קוראים חפיפה בין מי אתה מבחינה סוציו-כלכלית ומי אתה מבחינה השתייכות לקבוצה, אז הקונפליקטים האלה מקבלים שני מישורים שחופפים, ואז הבעיה בעצם עמוקה יותר. ומה שאני חושבת שבעבר, שגם כמובן שאתה מדבר על כולנו במילואים, אז קודם כל לא. 20% מהאוכלוסייה הערבית לא במילואים, ועוד 20% מהאוכלוסייה החרדית גם לא במילואים, וגם הצבא מזמן לא קורא היתוך. מזמן לא קורא היתוך. לא, הוא עדיין חלקים יחסית גדולים מתגייסים, אבל להגיד שזה קורא היתוך, כל מי שמכיר את הצבא במפנים להגיד, זה לא נכון, ספק אם זה פעם היה נכון. עדיין, אבל הקבלה של אוכלוסיות, תראי נגיד, היחס לקהילה הגאה, היחס של הצבא לקהילה הגאה בישראל, הרבה יותר סבלני מאשר היחס של הממשלה. נכון. היחס של הצבא לאוכלוסיות חלשות, יותר סבלני מאשר היחס של הממשלה. למרות שגם שם אנחנו רואים את המגמה, מי ש... ואני מדבר על אוכלוסיות חלשות, מי שלא עומד בסטנדרטים שאנחנו לא צריכים אותו, ומי שאנחנו לא צריכים אותו ולא מתגייס, אחר כך הוא נפגע בשוק העבודה. כן. הוא נפגע אחר כך. ולכן יש פה באמת בעייתיות. לא, לא כולם שמה.
לא כולם שם, והיום גם את זה, עם מלווה בתקציבים, מהווה דבר מאוד חשוב בחברה הישראלית. ולכן אנחנו לא יכולים להגדיר את זה ככה. פרופסור סיבר, את לא מסכימה לדברים? אני לא לגמרי מסכימה, כי אני חושבת שאני מדבר א' על תופעה שהיא מבורכת ומצוינת, והיא תמיד הייתה בקיבוצים ובהרבה מקומות, אבל היא שוב פעם באותה קבוצת אוכלוסייה. באותה קבוצת... בינם לבין עצמם. בינם לבין עצמם. גם בפריפריה זה בינם לבין עצמם. ודרך אגב, אני חושבת שבהרבה מדינות אחרות זה גם קיים. לך לכפר קטן באירופה, בשוויצריה, יש שם לכידות חברתית מאוד גבוהה. בצרפת, באיטליה, בגרמניה, זה הומוגני. אזורים הומוגניים זה קיים. השאלה היא, וגם אני חושבת שהנשיא, נשיא המדינה, באמת מנסה לנגוע בדברים בצורה מדהימה, עם תוכנית מצוינת, ונכון שמאוד קשה, שבעצם יש פה ארבע אוכלוסיות שהן נפגשות בפעם הראשונה, אם בכלל בגיל 18. ובתור מישהי שבא מתחום סוציולוגיה גם וחינוך, אני אומרת, זה מאוד מאוחר, שאנחנו בעצם היינו במערכות חינוך שונות, מנוגדות כמעט, עם, שכבר גיבשנו שכבר דעה. סוציאליזציה ודעה, ואף אחד לא יודע אחד מהשני, כי אנחנו בעצם לא לומדים אחד את השני, כי למה בכלל צריך ללמוד על האחר. אז אנחנו בבעיה מאוד קשה, ואנחנו באמת באקדמיה, שיש הרי תקווה חדשה באקדמיה, שאנחנו בכנרת מאוד חזק בתוך הנושא הזה. אנחנו צריכים לעשות מאמצים, בגלל שאנחנו מפגישים אוכלוסיות שאין להם מושג אחד על השני. הם לא יודעים שום דבר. הם רק גרו 20 קילומטר אחד מהשני, אבל הם לא יודעים שום דבר. ובעצם התדמית שיש מהאחר היא מאוד שלילית. צד אחד מפחדת, צד שני מרגישה איזשהו עליונות שהם הכי טובים. חרדים בקושי יהודים בכלל, החילונים בקושי יהודים להבדיל בין חילוני, בין חרדי כזה ואחר. זאת אומרת, הבורות היא גם חלק לדעתי של היכולת בעצם לגייס אנשים לתגובות מאוד גזעניות ומלא שנאה. כי אם אנשים היו יהודים, המצב היה הרבה יותר טוב. שהרבה פעמים נובעת מבורות. כן, דרך אגב.